אז אנחנו מתחילים עם כרטיס פלסטיק כלשהו, זה יכול להיות כרטיס רב-קו, אשראי, משהו בסגנון הזה, ואנחנו מצמידים את הנייר, מדבקת אפליקציה, המדבקה השקופה שמגיעה עם המדבקה. אם יש בינה לבין המדבקה הצהובה קצת בועות, זה לא משנה, זה לא ישפיע לנו על ההדבקה עצמה. מעבירים ופותחים קצה, שמים לב שהקצה של המדבקה הצהובה עדיין מודבק לאפליקציה, וחושפים סנטימטר ראשון בשביל ההדבקה, מקפלים את הנייר, מדביקים עם הכרטיס פלסטיק את הסנטימטר הראשון שלנו בתנועות כלפי מטה, ולאט לאט חושפים, מורידים את הנייר, תוך כדי שאנחנו משטחים עם הכרטיס. במדבקות הגדולות עדיף לעשות את זה בשני אנשים, ושהבן אדם השני בעצם יעזור וימשוך את הנייר. חשוב שהתנועות יהיו תמיד לאותו הכיוון, מלמעלה למטה, כדי שבעצם הכיוון הדבקה לא ישתנה. ממשיכים עד למטה. ואחרי שמורידים את המדבקת אפליקציה, אנחנו מרימים אותה וודאים שהקצה של המדבקה הצהובה דבוק לזכוכית, צריך לשים לב לזה, ומורידים אותה עם קצת הפעלה של כוח. אפשר תוך כדי באמת עם הכרטיס להצמיד את המדבקה הצהובה, לשים לב לקצוות של האותיות, הם יכולים להתרומם עם הנייר אפליקציה, רק להחזיר אותם ולהדביק אותם לזכוכית. זה הכל, וככה ממשיכים.